מקשיב, אתה לא מקשיב. אתה בטוח שמה שאתה אומר זה נכון? לא מה אנחנו לומדים, מה אתה? תיקח אחריות. טוב. אתה בטוח 100% שמה שאתה אומר זה נכון? שיש מנגנון כזה? אתה בטוח 100%? לא. אז אל תגיד את זה. זה הכל. למה אתה אומר דברים שאתה לא בטוח בהם? תגיד, אני חושב... לא יודע, אל תגיד, לא אכפת לי מה תגיד. אל תגיד דבר שלא בטוח בו. שנייה, אל תגיד לעצמך דבר שלא. עכשיו, אין לי בעיה שגם תשאל אותי מה שאתה רוצה. כן. אבל לעצמך אל תחשוב שזה נכון אם אתה לא בטוח שזה נכון. מה? אני אומר לך, אני מתחייב לך, תעשה את זה. אתה סיימת את הכל, זה לא מסובך. אני מתחייב לך, אתה סיימת. למה, אם הוא אומר לעצמו שהוא מניע... רגע, שנייה, הוא. אני מרגיש ש... כשאני מדבר בכלל איתך, לא משנה, אפילו שאני חושב לעצמי, אין לי חוויה שאני כרגע בוחר... עוד פעם, אתה בטוח בזה, אתה בטוח בזה. אמרתי שאני לא מרגיש כך, אני לא יודע אם אני בטוח, אני בטוח שזה מה שאני לא מרגיש כך. אולי אתה מרגיש, אתה לא יודע. אתה לא רואה שמריש, מה אויש, באויש הזה תלוי הכל. לא. אתה אומר, אל תהיה קטנוני, מה? אם היית חושב... כאילו מה, זה לא יכול... זה... תפסתי לקטן. אל תזרום, כאילו זרום, זרום. אבל החוויה ש... זה הקטע, זה הדבר שאתה כל כך בטוח בו, הוא זה שעוצר אותך. אז... זה החוויה שלי, אחר. הוא רוצה להגיד משפט, תגיד משפט. אז יש פה נוסחה. אם אני לוקח את כל מה שאפשרי, ואני חושב שזה כאילו מחויב, אני בבעיה. זאת אומרת, אם אני רוצה, אני אומר, אני רוצה להרגיש טוב, זה כאילו מחויב שאני רוצה להרגיש טוב, ואז אני סובל. אבל אם אני... יש אפשרות שאני ארגיש טוב, יש אפשרות שאני ארגיש רע, אבל בסדר. שאני אצא להרגיש טוב. כאילו, ראשי... אם זה רק אופציה... זה אופציה, זה, אופציה. זה אופציה של טוב, אופציה של, אופציה של כל תחושות, אבל ברגע שבחרתי להרגיש רע ואני מרגיש טוב, אז אני אסבול. או הפוך, בחרתי, חייבתי שאני ארגיש טוב. אם אתה בטוח שאני רוצה להרגיש טוב, מוכרח שאני ארצה להרגיש טוב, בעצם אמרת, אסור לי להרגיש רע. יפה, אני הופך את זה עד שם. זה אני אומר, אני מוכרח להרגיש רע, זאת אומרת, מוכרח, הפוך, מוכרח להרגיש רע. אין דבר כזה מוכרח להרגיש רע, כי אם אתה רוצה את זה, זה לא רע. רע זה כשאתה לא רוצה, אין דבר כזה אני רוצה להרגיש רע. כאן זה כבר לא רע. אז מה, זה עובד, כאילו רק על הטוב. למה על הטוב זה עובד והרע זה לא עובד? אם אני בוחר, כאילו... בן אדם אומר, אני רוצה לאכול. אם הוא אומר, מוכרח שאני אוכל עכשיו, אז רע לו, שאין עכשיו אוכל. גם טוב לו שיש עכשיו אוכל. טוב לו אם יש, ורע לו אם אין. אבל אם הוא אומר, רגע, זה שאני עכשיו רוצה לאכול, רק אופציה, אני יכול לאכול גם אחר כך. אז אם יביאו לו אוכל עכשיו, הוא יהיה פחות שמח. אני רוצה לסתכל. תבינו. אני הנוסחה ש... רגע, אני אסיים את המשפט. אם בן אדם... שנייה. אם בן אדם אומר, אני עכשיו רוצה לאכול, עכשיו. אז אם עכשיו יהיה לו אוכל, הוא יהיה ממש שמח, ואם לא יהיה לו עכשיו אוכל, הוא יהיה עצוב. אבל אם הוא אומר, אני רוצה לאכול, אבל לא דחוף עכשיו. אז אם יהיה לו אוכל עכשיו, אז הוא שמח, אבל לא זה, כי לא רציתי עכשיו. אבל גם אם לא יהיה אוכל עכשיו, אז הוא לא עצוב שאין אוכל עכשיו. אז אני רוצה שנייה לעזור לשורש כאילו של השאלה שלי. יש מחויב ויש אפשרי. אם אני לוקח משהו שהוא אפשרי, ואני הופך אותו למחויב, נפרדתי מהאחדות, נפרדתי מהאחד. אם אתה הופך אותו למחויב באופן חלקי, מבחינתך, נכון. בסדר. אז זאת אומרת, אם קשיבו, מה זה... כי בשלמות, אתה הפוך אותו למחויב, נניח, אבל מה זה מחויב בכלל? כלום. זאת אומרת, אז אני יכול... נניח, מבחינתך זה נכון. בסדר. אז זאת אומרת, שפה עליתי איזשהו... הבנה. הבנה מסוימת, שנייה, שמקדמת אותי. נכון. שאם אגב אני אומר, אני צריך סתם בדוגמה. אבל למה זה כלול במה שאמרתי לך בהתחלה? כי אם תמיד הייתי שואל, אולי ההפך הוא נכון, גם היית מגיע לזה. לא. למה? כי כל דבר שאתה בטוח בו. אבל בוא... אבל אני מסביר לך למה גם אולי ההפך הוא נכון, זה מוביל לאותו מסקנה. כי אם כל דבר שאתה בטוח בו, אתה אומר אולי ההפך, אז זה מפרק לך את המחויבים. אז מה שהפך אפשרי מחויב, אז זה מחזיר אותך אחד אחורה. סתם לדוגמה, פעם, הייתי חושב, חשבתי שכדי להרגיש טוב, סתם לדוגמה, כאילו אני צריך כסף, נכון? חשבת שמחויב, כדי להרגיש טוב מחויב. אבל היום, אני... זה אפשרי. לא, היום זה לא מחויב שלי. זה לא אומר שאם כאילו יהיה לי כסף, אני לא ארגיש טוב, אבל זה לא מחויב אצלי כרגע. כסף זה דבר טוב. נכון, זה אפשרי. זה אפשרי. נכון. ואז כאילו שחררתי, אני לא כאילו... אבל אם יביאו לך כסף, אתה גם פחות תשמח ממנו. נכון. כן. ולכן... זה הכל דבר. רגע, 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 רגע. פה תתרכזו, תראו משהו, תתרכזו.
אם הביאו לך כסף, ואתה לא באמת רוצה, אם אתה לא תלוי בו, אז אתה פחות ישמח ממנו, אבל תמיד יהיה לך את השקט הפנימי. אבל אני אומר, תהפוך את האפשרי למחויב. שכשהביאו לך כסף, תשמח ממנו, ובו זמנית תהיה לך את החווה של השקט הפנימי. בסוף, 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 אתה אמור לחוות שקט פנימי, בזה שרע לך מזה שאין לך כסף. אני יודע לעבוד. אני יודע, אני מסביר לך שבקצה האחרון המחויב והאפשרי מתחברים, ואז מה שאתה חווה בכלום, עכשיו עדיין תחבר את החוויה הזאת לחוויה של הצמצום. רק רציתי של ההבהרה, שלא תחשבו שאנחנו עוד פעם בוחרים מהחוויות. בסוף אנחנו מחברים את שניהם. השאלה שלי, אם אני הולך לפי מה שאמרתי, כאילו שאני מפרק אצלי, כשאני עושה את, כאילו, את המחויב, כאילו את האפשרי כמחויב, ואני הולך עם זה כמה רחוק שאני יכול. אתה אומר גם שאני אחר כך אעשה, כאילו, בסוף אתה לא תבדיל בינינו. מבחינתך לא לרצות שום דבר ולרצות הכל ולהרגיש להרגיש אותו דבר. השאלה אם אני עובר על הציר הפוך, על הציר הזה הבנתי, בסדר? נגיד, אם אני אומר את כל מה שאפשרי תעשה מחויב עכשיו, אתה יודע מה זה אומר בכלל? לא, זה אומר שמבחינתך מחויב שיהיה שולחן. בוא נגיד שולחן אפשרי, שולחן מחויב שיהיה או לא? תסתכלו, בואו נראה מה זה מחויב על אפשרי. מחויב שיהיה שולחן? לא, אפשר לשרוף אותו, אין שולחן, נכון? לא תסתכלו. מה מחויב שיהיה קיים? המציאות. תמיד קיים, תמיד משהו קיים. עכשיו, אם אני אומר לך, תהפוך את האפשרי למחויב, זאת אומרת שאתה בראש שלך אמור לחוות שאין שום אפשרות שלא יהיה שולחן. נכון. כמו שאין אפשרות שלא יהיה מציאות, ככה אין אפשרות שלא יהיה שולחן. זאת אומרת שמבחינתך אתה אמור להתייחס... עכשיו, מה זה אומר אבל? יכול להיות מקום שאין בו מציאות? יכול להיות זמן שאין בו מציאות? לא. אם אתה עושה השוואה לשולחן, יכול להיות מקום שאין בו שולחן? אם אנחנו אומרים שהשולחן האפשרי הוא מחויב, אז זאת אומרת שיש בכל מקום שולחן. זאת אומרת שבכל זמן יש שולחן. אז מה קיבלנו? עוד פעם כלום. כי אם בכל מקום יש שולחן, ובכל זמן יש שולחן, אז יש רק שולחן. אם יש רק שולחן, אז עוד פעם אנחנו בכלום. אם אתה לוקח את האפשרי והופך אותה למחויב ושלמות, אז בעצם עוד פעם הגעת לכלום. כי אם מחויב שהוא יהיה קיים, אז רק הוא קיים, אז עוד פעם הגענו לאחד. אבל אז אתה על שניים, שזה גם שולחן וזה גם רק הוא קיים. קיים רק שולחן, זה צמצום וקיים רק הוא. אבל בוא לא, אבל אני לא רוצה שאני אכנס את זה עכשיו. לא רוצה שאני אכנס את זה עכשיו. אני רוצה, למרות שההיכנסות לזה היא טובה, כי כשאנחנו מנתחים דברים בצורה מופשטת, אחר כך אתה מלביש את זה על התהליכים, אתה מבין את זה. בוא נדבר עוד פעם, אני רוצה על הקטע של מה אתה רוצה. רציתי להגיד לה למה משהו. ששואלים למה, עוד איזה סוג של היבט, מהשאלות של הלמה, יש כאילו ציר של זמן דמיוני נניח, וככל שאתה שואל את הלמה, כאילו זה מחבר אותך יותר לרגע הזה. לרגע הזה, כאילו השאלה עצמה... לא, שאלה למה כרגע או למה קודם? לא, לא שאלה, כרגע אתה שואל את זה למה. למה הוא יחזור לי אחורה בהיסטוריה? לא, לא, לא בהיסטוריה, אני אחלה אתה יושב, טק, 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 בסוף זה מגיע כי בכל כך בשביל... למה אתה יושב עכשיו? למה עכשיו אתה רוצה את זה? לא, כי יכול להיות לך, למה אני יושב? כי אתמול מקמו אותי פה. לא משנה, אבל מה שלא יהיה בסופו של דבר, השאלה של הלמה, מה שלא תעשי בסופו של דבר תחבר אותך. תלוי איך אתה שואל את הלמה. בסוף, גם בסוף אתה תצא מהזמן, לא, אתה בסוף, לא, אם אתה תלך עד הסוף אחורה, אז אתה בעצם תגיע למה שיש מחוץ לרגע. נכון. ומה היה לפני התחלת כל האירועים? את מה שמניע את הרגע של עכשיו. אוקיי, בוא נלך עוד פעם על הנושא של מה אתה רוצה. אני רוצה להרגיש טוב. עכשיו תעצור. עכשיו תעצור. תעצור. רוצה להרגיש טוב, פירושו יש לי בעיה. נכון? זה פירושו אני כרגע לא מרגיש טוב. לא, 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 לא בהכרח. פירושו יש לי בעיה שאולי אני ארגיש לא טוב. בסדר? פירושו שיכול להיות שאני ארגיש לא טוב, זה בעיה. אתה רוצה להרגיש טוב? כן, מה הבעיה בזה? אז מה אתה רוצה? רוצה להרגיש טוב. אז תרגיש טוב. כי אתה פוחד, לא להרגיש... אז תרגיש טוב. אז מה אתה רוצה? להרגיש טוב, אני לא מבין מה אתה שואל. אז אתה אומר אני רוצה להרגיש טוב ואני לא מרגיש טוב. כן. אוקיי. עכשיו תחשוב, עכשיו אני רוצה להסביר לך משהו, להסביר לכם את זה, אמרתי את זה קודם, נגיד זה עוד פעם. פה אנחנו מנסים לצאת מההרגל המחשבתי. אתה, מהיום שנולדת, היית רגיל לחשוב בצורה מסוימת. עכשיו פה, בוא תנסה לחשוב קצת אחרת. כאילו, אבל אתה כאילו אמור לנתק לרגע אחד את ההרגלים שלך. אוקיי? עכשיו אני שואל אותך עוד פעם. עכשיו תקשיב. אני שואל אותך מה אתה רוצה,
אבל אל תענה שום דבר שאתה לא בטוח באופן מוחלט שהוא נכון. זאת אומרת, עכשיו איך נדע אם הוא באופן מוחלט נכון או לא נכון? אם אולי תיאורטית יכול להיות שאתה טועה, אתה לא עונה תשובה, אתה לא עונה שום תשובה שתיאורטית יכול להיות שאתה טועה. בסדר? הבנת מה אמרתי עכשיו? אם תיאורטית יכול להיות אם אתה מסוגל לחשוב שאולי אתה טועה, אז אתה לא נותן לי את התשובה הזאת, כי זה מה שאתה לא בטוח בה. בסדר? אם אני רוצה משהו שאני לא יודע אפילו מה. תעצור, תעצור. רגע, תעצור. טוב, לא עושה שם. לא, רגע, רגע, איך תדע אם אתה בטוח או לא? אם אתה מסוגל לחשוב על משהו אחר, זה אומר שאתה לא בטוח שזה ככה. אוקיי. עכשיו, מה אתה רוצה? עכשיו תקשיב, אתה לא נותן לי שום תשובה שאתה לא בטוח באופן מוחלט שלא יכול להיות שהיא לא נכונה. זאת אומרת, אם תיאורטית יכול להיות שזה לא נכון, אתה לא נותן את התשובה. מה אתה רוצה? תחשוב, תחשוב על זה, תחשוב. יש מערכות, לא יכול להיות שאני רוצה משהו אחר. זאת אומרת, אין אופציה שאני רוצה משהו אחר. אתה נגיד שאתה הולך להקפיץ לי תשובה, תשאל לך, אולי לא נכון, אולי אני רוצה משהו אחר. אולי, אולי, אולי אני רק חושב שאני רוצה את זה ואני רוצה הפוך. תקשיב, נגיד אני שואל לך, מה אתה רוצה? אתה אומר אני רוצה להרגיש טוב. כן. יכול להיות, כשאתה אומר אני רוצה להרגיש טוב פירושו, מה אתה בעצם שולל? אני לא רוצה להרגיש רע. לא, אני רוצה להרגיש טוב. מה זה נקרא רוצה להרגיש טוב? מה זה לא? לא רוצה להרגיש רע. לפעמים רע. אה? לא רוצה להרגיש לפעמים רע. רוצה להרגיש טוב, לא רוצה להרגיש רע. כשאתה אומר אני רוצה להרגיש טוב, אתה בעצם אומר אני לא רוצה להרגיש רע. זאת אומרת, שיש אופציה שתרצה להרגיש טוב, יש אופציה שתרצה להרגיש רע, ואתה אומר, לא, אני לא רוצה להרגיש רע, אני רוצה להרגיש טוב, נכון? אם לא הייתה אופציה שתרצה להרגיש רע, עכשיו איך אני רוצה להרגיש טוב? לא, יש אני רוצה להרגיש רע, יש אני רוצה להרגיש טוב, ויש, אתה יודע, אני רוצה להרגיש טוב. לא, יש אופציה שאני מרגיש רע, לא... לא, יש... רגע, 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 מה אתה עושה? עכשיו נוכל. יש אפשרות להרגיש רע. רגע, תעצור, אתה מתכוון שאתה לא מצליח לדמיין שאתה רוצה להרגיש רע. אין אפשרות כזאת. אוקיי, יש דבר כזה קוראים לו רע. כן. יש דבר כזה קוראים לו טוב. כן. יש דבר כזה קוראים לו רוצה. כן. אפילו, אתה מסכים לי שהרוצה נמצא מחוץ, יש טוב ורע. אתה יכול לרצות רע. אני רוצה רע, אני רוצה טוב. אני רוצה עכשיו לסבול, אני רוצה עכשיו ליהנות. אני רוצה עכשיו לכאב, אני רוצה. כן. אני אשאל לך, מה אתה רוצה? טוב. אתה אומר לי, אני רוצה להרגיש טוב. כן. Okay. עכשיו, אולי אתה רוצה להרגיש רע? אתה יכול לשאול? Okay, רגע, תקשיב, תקשיב, תקשיב. אני רוצה להסביר לך משהו, תקשיב. אתה אומר, okay. מה אתה שואל אותי שאלות? אתה יכול עד מחר לשאול אותי שאלות. אבל תכלס, אני לא חווה את זה. מה זה אולי? למה שאני רוצה להרגיש רע? לא למה. מה לא יגע? אני אין אפשרות בכלל. לא, אני לא חווה את זה, מה? אני שאמרתי שאתה חווה את זה? אז מה אתה שואל? אני שאלתי, האם יכול להיות תיאורטית במדע הבדיוני שאתה כל כך אכזרי שאתה רוצה להרגיש רע ואתה שכחת את זה מעצמך כדי שתוכל להרגיש רע? אז זה כבר לא אני רוצה. מה? אתה שמעת מה שאמרתי? כן. אז מה? אז זה כבר לא אני רוצה. יכול להיות. אז כבר לא אני רוצה, גם אני רוצה להרגיש טוב לא יכול להיות. גם אני רוצה להרגיש טוב לא יכול להיות שזה אתה רוצה. כי אם אני רוצה להרגיש טוב, למה אני בכלל רוצה? מה אמרת? אמרת אם אני רוצה להרגיש רע, אז למה שמה... זה כבר לא אני, זה מישהו אחר רצה שאני את זה. זה כבר לא אני. ככה אמרת. אז גם בטוב, אם אתה באמת רוצה להרגיש טוב, היית מפסיק לרצות להרגיש טוב. כי אתה רוצה להרגיש טוב, סוגרם לך להרגיש רע. זאת אומרת, לא, זה אני רוצה להרגיש טוב, ולכן אני עכשיו רוצה את זה ואת זה. אתה תמיד על השניים. אתה בכל מקרה על השניים, וגם בטוב, גם הטוב בסוף יוצא לך רע. אני אשאל אותך יותר מזה, עזוב. האם תיאורטית יכול להיות שאתה בכלל רוצה להרגיש רע? אתה סתם מלבל את המוח שאתה רוצה להרגיש טוב? יכול להיות שאתה בכלל עובד עלינו עכשיו? אני לא יכול להבין את זה. מישהו אחר רוצה בשבילי שאני... לא, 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 שאתה... שאני רוצה, לא, לא יכול להיות. תקשיב, תקשיב, אני אפשר לשאול אותו, תגיד לי. יכול להיות שהוא עובד עלינו. שהוא בכלל רוצה להרגיש רע, הוא סתם בבית המוח, לא מבין, לא מבין, אני איזה. אתה שואל את הבן אדם על הנכון, אבל זה מה שתגיד לי, אני יכול להגיד לך. לא, אם אני הבנתי אותך, הוא שאל אותך אם יש סיכוי. סיכוי יש? לא, עכשיו, במה זה תלוי? אתה אומר, אבל אני לא חווה את זה. לא, אין סיכוי, לא, אתה לא חווה את זה.
רגע, אין סיכוי. אפילו אם יש לך מילימטר שלא יודע, אפילו אם יש לך מילימטר שלא יודע, אין סיכוי. רגע, אמרת אין סיכוי. אין סיכוי למה? אין סיכוי לזה שאני כרגע רוצה שיהיה לי רע. אוקיי, כשאתה מבין את מה שאמרת עכשיו את המשפט הזה? אתה מבין? זאת אומרת, אם אתה מבין, זאת אומרת שיש אופציה כזאת. זאת אומרת, אין סיכוי שהאופציה הזאת שהיא האמיתית. עד כאן נכון? מה, אם אני מבין מה שאמרת? אתה אמרת, אין סיכוי שאני רוצה להרגיש רע. זאת אומרת, שיש אופציה שתרצה להרגיש רע, זאת אומרת, אין סיכוי שזאת האופציה. אין סיכוי שזאת האמת. נכון? בסדר. מה בסדר? למה בסדר? אבל זה שקר. כל השקר הוא אופציה. זה האמת, זה השקר. אבל נכון שיש אופציה לשקר? כן. אז תראה, זה לא האמת, כי יש אופציה לשקר. זה לא מחויב, אמרתי. לא, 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 לא. אתה אל תוסיף. אתה אל תוסיף. לא, אני אומר לך מה שאני מבין. לא, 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 לא. אני לא אמרתי לך שזה לא האמת. אני לא אמרתי את זה. אתה תדייק. בדרך כלל, בספר כתוב, אם אתה רוצה למצוא את האמת, מה אתה צריך לעשות? לנסות? לשקר. כתוב, אחרי שהגעת לאיזה מסקנה אמיתית, עכשיו תבדוק אם אפשר לשקר. אוקיי. אם אפשר לשקר, סימן שאולי אתה טועה והשקר נכון. נכון. עכשיו נראה עוד פעם. אתה רוצה להרגיש טוב. עכשיו, האם יכול להיות שאתה רוצה להרגיש רע? אתה אומר, אין אפשרות. נכון, אין אפשרות כזאת. עכשיו אני שואל, שים לב גם לזה, האם אתה מבין מה אמרת? אתה מבין מה אמרת, בואו. כן, כן, מבין. אם אתה מבין מה אמרת, זאת אומרת שבראש שלך יש אופציה כזאת. עכשיו, אם יש אופציה כזאת, אז לא יכול להיות שלא יכול להיות כזה דבר, כי יש אופציה כזאת. אז זה שיש אופציה, זה אומר שזה... אופציה, אופציה. האם יכול להיות שהשכל שלך כל כך עקום, כל כך זה, שאתה רוצה להרגיש רע, ואתה חושב שאתה רוצה להרגיש טוב, ואתה בטוח שאין אפשרות שאתה רוצה להרגיש רע? לא. רגע, תעצור! אתה מבין את מה שאמרת? כן. לא מה? לא יכול להיות שאני רוצה להרגיש רע. אתה מבין עכשיו את מה שאמרת? כן. אז זאת אומרת שיש אופציה כזאת. יש אופציה? מה זאת אומרת? אני לא מבין. אז תסביר מה זה יש אופציה כזאת, שאנחנו נבין אחד את השני? כשאתה אומר לי X לא יכול להיות, ואתה מבין את מה שאתה אומר. נכון. אחרי כך תסביר למה זה איך. תקשיב, כשאתה אומר על משהו שהוא לא יכול להיות ואתה מבין את מה שאמרת, זאת אומרת שאתה יכול לדמיין את זה. אחרת לא היית מבין מה אמרת בכלל. אז אם אתה יכול לדמיין את זה, זאת אומרת שמבחינתך זה אופציה. אתה אומר, כי אין סיכוי שזה ככה זה, אבל יש אופציה כזאת. אני לא מבין, אני מבין מה אני שומע. עד כאן נכון. אבל אני לא מבין למה זה אופציה. לא, אני לא מבין למה זה אופציה. אני מבין שזה אופציה. אם אתה מסוגל לחשוב על זה, זה אופציה. זה אופציה שאני רוצה את זה? לא, אני לא אמרתי שכרגע אתה רוצה את זה. זה מה שאתה רוצה לשתור? אבל יש גם אופציה שאין, כי זה מה שאתה רוצה לשאול לך משאפשרות, זה הכל. אני אומר שכן, אבל... רגע, לא, אני רוצה להגיד שכאן... תעשה טובה לעצמך, אל תגיד מה אני רוצה להגיד. לעצמך תעשה טובה, אני לא אכפת, תגיד מה שאתה רוצה, אני מוכן להגיד, בסדר? כן, בסדר, אז בואו... אני אשאל אותך אותם. לא, לא, אני גלב בזה, אני חושב שהוא רוצה, בסדר. תעצור. אני חושב שאני חושב. גם שאני חושב. עוד פעם, שנייה. אופציה מחשבתית. עכשיו תסתכל. האם זה מחויב המציאות שכרגע תרצה להרגיש טוב, או שמבחינה תיאורטית יכלה להיות מציאות שתרצה להרגיש ברע? אתה הבנת מה הכוונה? אתה הבנת מה שאלתי? תסתכל. האם, אני לא שואל האם כרגע אתה רוצה להרגיש רע. אני שואל, יש כרגע מציאות שבה אתה רוצה להרגיש טוב, נכון? האם זה שאתה כרגע רוצה להרגיש טוב, האם מחויב שתהיה מציאות שאתה רוצה להרגיש בטוב? האם יכול להיות תיאורטית מציאות שאתה תרצה להרגיש ברע? תיאורטית, כן. יפה. עכשיו, האם אתה מחויב אצלך שאתה יודע שכרגע המציאות היא כך ולא אחרת? אבל לפני שנייה אמרת שזה שאתה רוצה להרגיש טוב, זאת רק אופציה, לא מבחינתך כרגע. אתה אומר, יש מציאות שבה אני רוצה להרגיש טוב, ותיאורטית יכולה להיות מציאות שבה אני רוצה להרגיש רע. אבל האם אתה בטוח שכרגע המציאות היא שאתה רוצה להרגיש טוב? אולי כרגע המציאות היא שאתה רוצה להרגיש רע, ורק נדמה לך שאתה רוצה להרגיש טוב? זה קשקוש. לא, אז התשובה היא לא. מה לא? לא מה? לא יכול להיות, אני נאמן למה שאני חווה, לא למה שאולי... אתה נאמן לזה שאתה לא מרוכז. אני שאלתי, אני לא שאלתי מה אתה חווה. מה? שאלתי, האם יכול להיות... לא יכול להיות, התשובה היא... האם בחוויה שלך נשאר שאלה אחרת?
האם בחוויה שלך אתה חווה, אתה, רגע, אני אשאל לך שאלה, האם אתה חושב סלש חווה שמחויב המציאות, שמחויב שתהיה מציאות שאתה רוצה להרגיש בה טוב ושלא יכולה להיות מציאות שאתה רוצה להרגיש בה רע? כרגע זה מה שאני חווה. לא, אתה לפעמים אמרת שלא. לא, שאלת אותי מה אני חווה. אני קודם שאלת אותי, האם יכול להיות? כן, אני לא חווה. תרכז, תרכז, אני לא חווה את זה. יש מציאות שאתה רוצה להרגיש בה טוב, נכון? כן. עכשיו, האם אתה מבין שיכולה להיות מציאות שלא תרצה להרגיש בה טוב? כן. יפה. האם אתה חושב שהמציאות חייבת להיות כזו שבה תרצה להרגיש טוב? המציאות הזאת? לא, בכלל, כן. לא, לא חייב להיות. לא, לא. כאילו, אתה שואל אותו שאלה פעמה, אני לא מבין מה אתה עושה, אבל בסדר, נפרגן. אתה תתרכז, בסדר, תתרכז. אז מה אמרת עכשיו? תסביר מה אמרת. אמרתי שאני כרגע חווה, שאני מחויב... לא, על זה לא דיברנו, לא אכפת לי מה עכשיו, דיברנו על נושא אחר. אני הבנתי שלא מחויב שהמציאות תהיה... שזה מחויב שאני ארצה להרגיש טוב. יכול להיות מציאות שמחויב, שאני ארגיש שאני רוצה רע. זה גם כן אפשרות. יש מציאות כזאת, יש אפשרות למציאות כזאת. ומה אתה חושב שהמציאות עכשיו? אני חושב שהמציאות עכשיו, אני מחויב להרגיש טוב. אני רוצה להרגיש טוב. אני אומר שהמציאות עכשיו היא שיש לנו שתי אופציות. מה אמרנו? אמרנו שאתה מסכים שיש אופציה. שמציאות שבה אתה רוצה להרגיש טוב, ומציאות שבה אתה רוצה להרגיש רע. אתה אומר, אני כרגע במציאות שבה אני רוצה להרגיש טוב. עכשיו אולי לא. אתה תקשיב, תקשיב, אני שואל שאלה. אולי לא. אני לא יודע, אני לא חכם כמוך. כן, אני לא מבין מה אתה אומר. אני לא מבין מה שאתה מדבר. אתה אומר אולי לא, אני לא מבין מה אתה מדבר. זה מאוד יפלל. אולי לא, נו, מה אתה רוצה? שאני אענה לך? לא מבין מה אתה רוצה. אני לא יכול לראות לך. אתה מבין מה אני רואה לך. סימן, אתה תקשיב, תקשיב, תקשיב. יש, אני לא מבין מה שאלת. יש, אני לא יכול לענות לך, אוקיי, יש כל תשובה שאני אענה לך לא תהיה נכונה, אוקיי. יש כל תשובה שאני אענה לך לא תספק אותך. 100%. אבל אתה מבין מה שאלתי, נכון? כן, אולי לא. אוקיי, אני מבין מה שאלת, כן. איך אתה יודע? אז אתה אומר, לא, אבל זה מה שאני מרגיש. נכון? איך אתה יודע שכרגע אתה רוצה להרגיש טוב, כי זה מה שאתה מרגיש. נכון. אבל האם אתה חושב שמה שאתה מרגיש מחויב, שבאמת אובייקטיבית הוא ככה, או שאתה מבין שמה שאתה מרגיש זה רק סובייקטיבי שזה קרה? זאת השאלה כל הזמן, אני שאלתי מקודם, האם אתה מבין שיכול להיות מציאות אחרת? כן, אני מודה מראש, אני מבין שיכול להיות מציאות אחרת, אתה פשוט שואל את זה בהרבה לבושים. אבל זאת השאלה אתה שואל כל הזמן. אם אתה היית זוכר, זה תמיד אותו שאלה. אבל לא... לא חידשת לנו שזה אותו שאלה, אל תסתכל. אני אומר כזה דבר, אתה בטוח ב-X. כן. ברגע שאתה בטוח ב-X, אתה גם יכול לצמח אם יש לך אותו, ואתה גם פגיע אם אין לך אותו. Mm-hmm. ובמקרה שלך אמרת שגם אתה בטוח שאתה רוצה את זה, ואתה גם בטוח שאין לך אותו. כן. אני אומר לך, כך תתבונן עמוק, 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 עמוק. כן. תחפש בתוכך את המקום שלא מוכן להגיד שום דבר שהוא לא מוחלט באופן מוחלט. יש בתוכך מקום כזה. כנראה. לא כנראה, כי אם יש אופציה, יש מקום. אם יש לך את המקום שבו אתה, מה שאתה מרגיש, אתה חושב שזה מוחלט. או, בסדר, אבל... תגיד פה את המקום הזה. אם יש בתוכך מקום... כן, זה למצוא את האלוהים. בסדר, אתה מסתכל, אם אתה כאילו אומר משהו שהוא לא שלם, שתכל עוד. אם כרגע, תראה, כרגע אתה מבחינתך אומר, מה שאני מרגיש זה ככה זה. אני מרגיש שאני רוצה להרגיש טוב, אז אני רוצה עכשיו להרגיש טוב. זאת המציאות שלי, אתה אומר, ברור, נכון? מה שאני חווה, אני חווה, כאילו, מה אתה רוצה להגיד לי? לא, לא אכפת לי שאתה חווה את זה, אכפת לי, האם אתה מוכן להכיר בכך שמה שאתה חווה הוא לא אובייקטיבי, אלא רק סובייקטיבי? אני, החוויה שלי, החוויה שלי, אני לא מבין מה זה סובייקטיבי. מה שאתה חווה זה, כאילו, זה מה שאני חווה, מה זה אובייקטיבי, סובייקטיבי, מה פתאום עכשיו לבית עוד מילים, כאילו, מה אתה עושה? האם אתה מוכן להדיר שזה מתאים? מה שאני חווה, אני חווה. אתה לא מבין שברגע שאתה אומר שזה מה שאתה חווה, אתה בעצם אומר שאתה מבין אותי. כשאתה אומר, זה מה שאני חווה, מה אתה בעצם בא לומר? שתראה, זה מה שאני חווה. לא, ולכן, אז מה אם אתה חווה את זה? ולכן, ולכן מה? ולכן ככה זה. אז אולי זה שאתה חווה, זה לא אינדיקציה לכך שככה זה. תקשיב, תקשיב. מה שסובייקטיבי, אובייקטיבי זה. תקשיב, אתה מבין מה אנחנו עושים עכשיו? אנחנו בכלל מנסים להבין את מנגנון החוויות שלך.
מנסים להבין, שאתה אומר, אני חווה שזה ככה, בוא נבין מה עומד מאחורי זה. אתה אומר, אני חווה שאין לי. אני חווה שאין פה פיל. נכון? חווה, חווה. נכון. שאתה אומר, אני חווה שאין, אני שואל לך, אתה רוצה להרגיש טוב? כן, איך אתה יודע? זה מה שאני חווה. עכשיו תגיד, הרי זה מה שאני חווה ולכן... לכן ולכן, זה מה שאני חווה? לא, אני שאלתי, תראה, אני שואל אותו, האם הוא, כאילו אתה, שואל אותו, או שואל אותה, האם הוא רוצה להרגיש כרגע טוב? היא יכולה לדעת מה אתה רוצה? היא לא. היא לא. רגע, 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 רגע. היא לא יודעת, נכון? עכשיו אנחנו רוצים, עכשיו אני רוצה שתפתור את ההתלבטות שלי ושלה. אנחנו מתלבטים, האם אתה רוצה כרגע להרגיש טוב? או שאתה רוצה להרגיש רע. יכול להיות שהמציאות בראה אותך שאתה רוצה להרגיש רע, יכול להיות שאתה בראה אותך. אני עכשיו שואל אותה, מה לדעת איך הוא רוצה? עכשיו, מה אתה אומר? עכשיו, אנחנו מבררים איתך. מה אתה רוצה? אתה אומר, אני רוצה להרגיש טוב. אנחנו אומרים לך, אתה מסוגל לשכנע אותנו שאתה רוצה להרגיש טוב? האם אנחנו יכולים להיות בטוחים?